שלום וברכה, בסדר דשמיא נתחיל את הפתח למדלת בקלה פתחי חוכמה. פתח למדלת. המעברים שעוברים דרך שם האורות, הם נבחרים לפי מה שהם נקשרים לפנים. אם דלת השמות, אבסג מבין הנסדרים שם. עכשיו, הרמח"ל צריך לפרש לנו עכשיו את העניין של המעברים, דהיינו הנקבים של הפנים שהם החושים, בעצם אוזן חותם פה, עיניים, שהם האורות שנמצאים בתוך ארק צריכים לעבור דרכם. עכשיו, לכאורה יש שם מניין לומר, כשאנחנו אומרים על אורות האוזן, אורות החותם, אורות הפה, אז האורות שהם תחת הזיו הפנימי של הפנים שנמצאים שם, האוזן נמצאת שם, שם החותם, אז יוצאים מן הפנים אל האוזן, מאחורי החותם יוצאים דרך החותם וכו', כאילו האורות עומדים מאחורי החושים. אז כאן הרמח"ל מדייק, המעברים, דהיינו החושים האלה שעוברים שם דרך שם האורות, הם נבחרים לפי מה שהם נקשרים לפנים. כלומר, קודם כל נעשית פעולה פנימית בתוך אק, ולפי הפנימיות, דהיינו החיבורים שנעשו בתוך אק, אז יצא אור, יכול להיות מהרגליים אל העיניים, מן היסוד אל המצח. אז יש קשרים, כמו שנראה מיד, בין החלקים הפנימיים שבתוך אק לבין החושים. ואורות האוזן זה לא אומר שזה האוזן, האוזן הוא רק דרך, דרכו, וזה הדיוק, דרך שם, שעוברים דרך שם האורות, כלומר שרק דרך שם עוברים האורות. עכשיו, איך מתקשרים האורות בפנימיות האק? בעצם כל האפשרויות של החיבורים זה השם הוויה ברוך הוא, היות שמענו שאב זה שם הוויה, ו... המילואים השונים, אב, סגמה ובן. אז לפי ארבעה השמות והחיבורים שלהם שנסדרים בתוך אק, אז יוצאים משם הארבעה אורות האלה דרך החושים. והם, כלומר, האורות האלה שיוצאים, לפי הרכבות קשרי המאורות, כלומר, האורות האלה זה לא אור פשוט שיוצא, זה אור מורכב לפי קשרים שהתקשרו בתוך אק. איך זה יכול להיות שאור שנמצא למטה עובר דרך קילומטרים ויוצא דרך מקום מסוים? זה דרך הרוח. יש GPS אחד, וה-GPS הזה נקרא רוח. הרוח מוליך, מוביל את האור ממקום אחד אל מקום שהוא נמצא בפנים, במילים, ודרך הליכת הרוח המנשבת ביניהם, הכלה בין המדרגות, מקום שהוא נוגע ראשונה, כלומר הוא לא טועה, הרוח מוביל את האור מיד שמגיע למקום אחד, מיד הוא יוצא. מה נפקא מינה? הנפקא מינה זה המשל שהרמח"ל רוצה לתת לנו מיד בפירוש שלו למטה, מיד בפירוש, שזה לא דומה לזה משל שהזכיר אחד מקובלים, שהרמח"ל דוחה אותו, שבעצם זה לא מדובר כאן באור שהוא נמצא כמו בתחת סיר, סיר דהיינו איזה כלי, כלי נקוב, שיש לו את תחתיו, ואיפה שמוצא החור יוצאת, אין דבר כזה. במילים, בפירוש, חלק א', המעברים שעוברים דרך שם האורות, רצה לומר, כי יציאת האור הפנימי דרך הנקבים, אינם על דרך, על צד הזדמן. כלומר, זה לא במקרה. זה לא צד הזדמן. הנה המשל. כמו אש
לוהטת שנותנים עליה כלי נקוב. נניח, מדליקים אש, ושמים איזה כלי. ויש נקבים נקבים. עכשיו האש, היא לא הולכת לשמאלה. אם הוא מוציאה לה איזה חור מולה. אם אין כלום מולה, אז תתפשט. ואיפה שתמצא החור הראשון תצא. הדוגמה הזאת היא לא נכונה לגבי האורות של הפנים. לא לצייר שהפנים של אק הם כמו כלי נקוב, שיש מאחור, הרי הכלי, בתוך הכלי הזה, אש לוהטת, והאש הזאת יוצאת מאיפה שהיא יוצאת, איפה שהיא פוגשת חור, חוש, נקב, יוצאת. שבכל מקום שיש נקב יוצאת אור האש, אין דבר כזה. זה צד ההזדמן, זה נקרא, דרך מקרה. כי אם היה כך, ולמה לא? הרי לכאורה זה מה שכתוב. לכאורה, לא כתוב אחרת, בוא נגיד ככה. לא כתוב אחרת, כתוב שאור יוצא מהאוזן. אז איפה היה האור הזה? מי אמר שהוא נמצא בתוך אק? זה חידוש גדול של הרמח"ל. כי אם היה כך, שתי דברים היו נמשכים מזה. כלומר, אם היינו מניחים שהאור יוצא בדרך להזדמן מהחושים, יוצאים שתי דברים שהם טעות האמת, שאנחנו יודעים שאינם כך. כלומר, המסקנה המתקבלת, אם נניח את ההנחה הראשונה, הן לא מסקנות אמיתיות. ולכן אתה חייב להוציא מדעתך את הרעיון הזה. במילים. כי אם היה כך, שני דברים היו נמשכים מזה שאנחנו יודעים שאינם כך. הראשון, כיוון שהאש תחת הנקבים הוא שווה. בדוגמה שהבאנו, האור הוא שווה. כלומר זהו אור אחיד. אין הבדל בעוצמה של האור. הוא אותו אור, אותו אש. על כן, גם היוצא מהנקבים הוא שווה. צריך להיות שווה. הכוונה, אם בפנים שווה, אז בחוץ יהיה שווה. כי הרי האש אינו מקבל תנועת חדשות לצאת דרך מקומות פרטיים שבהם יהיה משתנה. הרי בסך הכל זה רק מעברים. אז אם כן, לא משתנה. והוא צריך להיות שווה למה שבפנים. וכולם מושבים, כי הרי האש אינו מקבל תנועת חדשות לצאת דרך המקומות הפרטיים שבהם יהיה משתנה. אלא שבכל מקום שמוצא נקב, כמו כשהאש מוצאת נקב, יוצאת, ויוצא נקב זה כמו נקב אחר, כלומר אין הבדל. ב', זה מסקנה ראשונה, לפי המונח שהנחנו. דבר שני, שהאש שהוא עומד מחוץ תחת הנקב, הראשון עושה דרך הנקב ההוא. כלומר, מה שתחת, נגיד האוזן, יוצא דרך הנקב האוזן, ומה שתחת החותם למשל, יוצא דרך הנקב של האותם השני. בלא שהתחלפו כלל, הכוונה ללכת להסתובב, בלא שהתחלפו כלל לצאת משהו תחת נקב אחד, לצאת דרך נקב אחר. השתי המסקנות האלה מבטלות את ההנחה. למה? שני דברים אלה אינם כך באלה העולמות. ואם כן, אז הפרחנו את המונח שהנחנו שהאש לוהטת תחת כלי נקוב. הדוגמה המשל הזה הוא לא טוב. ולכן אתה חייב לדבר על משהו אחר, שיש משהו בפנים, בהדרגה. הראשון, כלומר, איך המסקנה שיצא בהנחה הראשונה, האור שבפנים הוא שווה. אמרנו ככה במסקנה, האור שבפנים הוא שווה. מי שיוצא לחוץ אינו שווה. זה הפך מה שאמרנו במסקנה. למה? הרי בפנים הוא שווה, מי שיוצא לחוץ. אלא הולך בהדרגה בכמה מקרים שונים. עמוד קופיו דלת. ואם היה רק על צד ההזדמן, כלומר, בהנחה שלנו,
שהאור יוצא לפי מה שמוצא פתח לפניו. כך היה האור היוצא מן האוזן כמו מן החותן, בלי שום שינוי כלל. השנייה, המסקנה השנייה, הרי זה לא נכון, הרי אנחנו מצאנו, אתה אומר שאין עכשיו מה שיוצא מן האוזן מן החותן, אין אבא מינה, אולי רק בעוצמה, אבל לא במהות. גם זה לא נכון, בגלל שמצאנו חילוף שמות, מתחלפים השמות שיוצאים מהאוזן מן החותם, שהרי אורות הסג יוצאים מן החב, אורות הבן, הרי הם עולים ויוצאים למעלה מהחב, מאוזן חותם פה, ויוצאים דרך העיניים. ואם היה באמת סיר שמתלהטת אש תחתיו, אז איפה שמוצא ראשונה? וזה לא יכול להיות, שהרי אתה רואה שקודם כל יצא אחת, ואחר כך עלה האור למעלה, ויוצא דרך העיניים. אם האור הוא פשוט, הוא שווה, אז קודם כל היית צריך לצאת מן העיניים, אחר כך מן האוזן, אחר כך מן החותם, היית צריך להתפשט. וכך אנחנו לא רואים את זה. רואים קודם כל יוצאים מן האוזן, פתאום החותם מהפה ירד למטה, ופתאום יוצאים מלמעלה. אז או ימשיך למטה, ואין כבר למטה, אבל למה יעלה למעלה? די מן העיניים. ועוד, אחרי שיצא מן העיניים, יוצא עוד יותר אור יותר למעלה מן העיניים, מכולם, ואור תמה, שהוא יותקב כבמיני אלפין, יוצא מן המצח. אם כן, מכל המסקנות האלה שעכשיו אנחנו רואים שמהפך המסקנות מתקבלות לפי הנחה הראשונה, נראה בהדיה, נראה מיד שאין נור על צד ההזדמן, שהאור היוצא מן אוזן חותם פה זה לא בדרך מקרה, אלא נבחרים המעברים לאורות. כלומר שיש פה איזה, מה שהרמח"ל יקרא לזה, בן גילו. יש אור אחד שנמצא בבטן, בלב, בתפארת, משל של האג, והולך למקום מיוחד, והולך למקום אחר. יש לו כתובת. כמו שאמרתי, יש לו GPS אחד שמוביל אותו, זה הרוח. וזה החידוש של הפתח הזה, זה הרוח הזאת שנמצאת בתוך האג, והיא מובילה ממקום למקום. במילים. אלא נבחר עם המעברים, המעברים הכוונה זה אחב, עיניים, זה נקרא מעבר של האור. ומוכרח האור ההוא ללכת במעבר ההוא, ולא באחר. למה? מפני היחס שיש לו עמו. יש קשר, יחס, פנימי, שנעשה לפני ולפנים, בין האור לבין המדרגה. דנו, הכלי הזה שנקרא אוזן, החותם והפה, זה נקרא בן גילו. ואז הוא ילך רק כמו מגנט, ישר למקום שהוא צריך ללכת, ולא בדרך ההזדמן. וכאן הרמח"ל מקשר את הפנימיות של אק לחיצוניות של אק. שהרי בהתחלה אמרנו, אנחנו לא יודעים מה זה פנימיות של אק. ואז מה שיש לנו זה רק, אנחנו יכולים לדבר רק על החיצוניות של אק, הזיו. ופתאום אנחנו רואים שכן, הרמח"ל נכנס לפנימיות של האק, ומדבר על מה שנעשה בפנים. ובשביל היחס הזה, הוא משתנה בצטו ממנו. כלומר, יהיה שינוי מכוח היחס הזה, כי כבר, למה? למה יהיה שינוי? אתה אומר שזה רק מעבר. זה לא שנאי, זה מעבר. לא, כי כבר נשתעבד גם הוא לכלי. כלומר, האור תפס את הצורה של הכלי. אז הוא משועבד אליו, ואז הכלי של האוזן זה לא החותם, והחותם זה לא הפה. נכון שזה יכול להיות שזה בפנים, בעצם יש לי רק הוויה, במילואים שונים, אבל זה אותו אור, אלא במילוי שונה, אלא במדרגות, או יותר נכון, בעוצמה שונה. אבל מה שחשוב, למה יש שינוי בחוץ? בגלל שיש שעבוד לכלי, פירוש. כי אם היה צד הזדמן, הוא חוזר למשל שלנו, אז היה נקרא שאין האור
משתבד לכלי. עד רבה, יוצא מן השעבוד. נקרא לזה שזה יוצא מן השעבוד. מה שהאור היה סתום, פתאום רוצה נקבים נקבים, הוא יוצא. ואם כן, תחת שבזמן שהוא בתוך הכלי פועל, מבחינת כלי, מפן היותו סגור בו, אבל פי שאין בו שינויים, האור, כן, הרי פעולתו משתנית, לפי שהוא משתנה לבחינת הכלי. זאת אומרת, הרי הכלי של האוזן הוא לא כמו כלי של החותם, וגם נניח שהאור הוא אותו אור. אבל בזה שהוא משתעבד אל הכלי, אז הוא פועל לפי הכלי, כמו שראינו בדיוק בעניין של הקו עם הרשימו, שהקו הוא אחיד, אבל לפי מה שהוא מתחבר אל נקודה אחת ברשימו, הוא פועל לפי הרשימו. כמו שאמרתי פעם, שנניח שהקו, הרצון, הוא רוצה להרים 100 טון, אבל הידיים שלך לא נותנים לך להרים 100 טון, 100 קילו אולי. ברגליים אתה יכול לעשות פעולה מסוימת שאתה לא יכול. אז אם כן אתה משובד אל הכלי. וגם שהרצון, דיינו הקו שפועל, הוא אותו קו. אותו דבר גם כן כאן. הנה כשבוקע ויוצא, האור עובד השעבוד ההוא. כמה בהנחה של, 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 של המונח הראשון הזה. עובד שעבוד ההוא, ויפעל כמו נשמה חוץ מן הגוף. אבל זה לא כך. אבל כמה שאמרנו, שעוברו דרך הכלי, הוא מפן היחס שיש לו לכלי, דנו כאילו משלים את הכלי, יש לו יחס. יש לו קשר. ואז הוא מתחבר אליו. אז יש לו פרטיות מסוימת. למה הולך לכלי הזה ולא לכלי אחר? בגלל שהוא מיועד ורק לכלי הזה, ולא לכלי אחר. אז יש יחס בין האור לבין הכלי. אדם, הוא לא יכול ללעוס ברגליים שלו אוכל. הכלי שמיועד ללעוס, למשל, זה השיניים. אז האוכל, אפשר להעביר אותו לקבע רק דרך הפה. ולכן יש יחס בין הכלי לבין הרצון, לבין הפעולה שאני רוצה לעשות עם הכלי ההוא. ואז לא יתחלף האור בכלי אחר, רק משהו בן גילו. אם הכלי הוא בן גילו, הכוונה שיש לו יחס איתו. ולכן הוא לא יוצא מהשעבוד של הכלי. עד רבה, היות שיש כאן יחס, הוא מתקשר אליו, מגיע לכאן ולא לשם. אם כן נקרא שאפילו בזאתו משועבד לכלי, כי הוא לא יכול לצאת מכלי אחר, אבל על פי שהוא הוציא, אינו נקרא שהוציא מן השעבוד, אלא דרבה. האור הוא טבע הכלי ההוא להיות כלי מוצי. טבע הכלי ההוא להיות כלי מוצי, כמו שלמדנו. למעלה, בעניין הכלים המכילים וכלים מוצים, יש כלים מכילים וכלים מוצים. אז הכלי הזה הוא כלי מוצי סוג הזה של האור. מכיל אותו, מוציא אותו. מיועד לו. וכיוון שכך נמצא שאין האור עושה אלא פעולת הכלי עצמו, אז יהיה שינוי בפעולתו, כי לא יהיה פועל בתוך כלי המכיל עצמו. כלומר, שהכלי הוא פועל לפי האור, והאור פועל לפי הכלי. שהכלי מכיל אותו או מוציאו בחוץ. זאת אומרת, כל הקטע הזה הרמח"ל בא ללמד אותנו עניין אחד פשוט, שבעצם אל תחשוב רגע אחד שהאורות שהיו תחת הזיב הפנימי של הפנים יוצאים בגלל אורות האוזן. זה נקרא אוזן, לא האוזן, זה לא בגלל שנקרא אורות האוזן. זה אור שמתייחס לאוזן. לא, זה אור שמתייחס לפנימיות של אק, אלא שיוצא דרך מעבר של אוזן. והנה חינמי, יש איזה קשר בין הכלי, דיינו האוזן, לבין האור שמתחבר פנימה. איך נבחרים עכשיו? הם נבחרים לפי מה שהם נקשרים לפנים. כלומר, האותה לי נבחרים לפי מה שהם נקשרים לפנים, עם הדל שמות הנזרים שם. והיחס הזה,
אינו יחס נמשך מן המצב הנראה. כלומר, זה לפי המצב הנראה, היו צריכים קודם כל לצאת אורות העיניים, או יותר נכון המצח, לא יודע, לפי הדרגה, לפי הקומה של אדם, לפי צורת הפרצוף, מלמעלה למטה או מלמטה למעלה, וכאן יש קפיצה. למשל, כדרבה, זה מתחלף. הבן והמה, אורות הבן זה אורות העיניים, והמה זה אורות המצח. הם למטה. הכל גם בגוף. איפה נמצא המה? המה זה כנגד היסוד, כמו שנראה. ומהציבור של הבטן והיסוד. והבן זה תחת הטיבור. דהיינו ברגליים. ומה קורה? הם עולים למעלה. אז ודאי שאם הם עולים למעלה, מהכל, מה זה מהכל? מאוזן חותם פה. אלא, למה יש אפשרות כזאת? הרי זה כתב, בטוח האריז"ל, זה כתוב, שהאורות העיניים, זה נקרא אורות הרגליים שעברו דרך פרסה בבטן ויצאו, הצטמצמו בגלל הפרסה הזאת, כמו השרעפת, ויצאו דרך העיניים. אז אם כן, יש פה משהו שאומר שיש כאן קשר בין הפנים לבין החוץ. אלא הוא מקשר שנקשר בפנים בתוך הגוף, והרי נתפרש נקודה. אם כן, נתפרש לנו עכשיו, תדענו, מפורש פה, בכלל, עניין היחס שיש על הארת, של הארת, האורות, סליחה, האורות שנמצאים בפנים, עם המעברים שהם החושים, שהוא יחס אחד פנימי תלוי בסוד השמות, עומדים בפנים בתוך הגוף, שנקשר עם מים בחינת המעברים בסדר הזה, שאחר כך מתגלים לחוץ, וכל מה שהיו בפנים לא היו מודעים, וכעת, כן, הם מודעים. עכשיו נראה איך נעשה המשפט של היחס הזה. חלק ב' והם לפי הרכבות קשרי המאורות. כלומר נעשה משהו כאן, הרכבה בתוך המאורות עצמם. איך? אף על פי, כאן נותן לנו כלל יסוד שאנחנו נלמד אותו, למד אותו קצת, מה זה ספירה, מה זה פרצוף. אף על פי שאנחנו אומרים שכללות הפרצוף הוא עשה ספירות, בדרך כלל מה זה פרצוף? תיקח חוכמה, יש קטע דה חוכמה, בינה דה חוכמה, איזה חוכמה, גבורה דה חוכמה, ציוד דה חוכמה, סך הכל יש לך עשה ספירות. כמו הגוף של האדם, שתי ידיים, חסד וגבורה, הגוף, חזה, תפארת, שתי רגליים, נצח ועוד, ברית, יסוד, שתי מוחין, חוכמה, בינה, גולגולתה, כנגד הכתר. אז יש לך עשר ספירות, אבל באמת זה לא נכון, הפרצוף זה לא עשר, זה עשר שמתפרשים, הכוונה מתפשטים לעוד, עשר, אז זה מאה, שמתפשטים לעוד, הם צריכים להגיע לאלף. אלא שאמרנו, שמונח קבע, הראשון קבע, שהוא תייג אורות שמתגלים בפרצוף, כנגד רמה ושסה, אצל האדם. זה מה שאומר, כדי להבין ההנהגה יוצאת ממנו, אך צריך להבחין פרטיות הרבה בגוף, בפרצוף, כמה פרטיות. שהוא כלל התרייג אורות שבו, כמו של האדם. ולא די זה, אלא העיקר הוא לדעת הקשרים שאלה האורות הם מתקשרים זה בזה. כלומר, זה לא די לדעת שיש לי רמה חיברים, אבל צריך לדעת גם כן קשר ביניהם. מה הקשר בין העיניים לכבד? בין הכליות לבין העצה, לבין האוזניים. וזה קשרים שאי אפשר לדעת אותם. אבל באמת ישנם קשרים כאלה. אלא עיקר הוא לדעת הקשרים שאלה האורות הם מתקשרים זה בזה ונפגשים בדרך זה יתקשר קצת אחד עם קצה אחד עם קצה אחר. למשל, יש רגליים מהם קשורים, כמו שנראה, לחלק בראש. מקצה לקצה, והרבה חלקים ביניהם. אבל יש רוח שמקשרת ביניהם, ויש יחס ביניהם, גם שהם רחוקים מהקצה לקצה, במילים. וזה מעניין הרכבות המאורות, שמתרכב אור אחד עם אור אחר, ורוצים שם תולדה. ובדרך נעשה, ובדרך זה נעשים, היחסים שבגוף, שחלק אחד מתייחס אל חלק אחר. עד
שביוולד מקרה באחד מן החלקים ההם, כלומר, הרגל מקבלת מכה, או באוזן מקבל איזה מחט, כמו ברפואה סינית, יורגש המקרה בחלק השני, שהוא תחת הגוף, או בבטן, או בגב. אז הרי יש קשרים כאלה, שבכמה חוכמות חיפשו בעצם להבין, כמו ברפלקסולוגיה וכו', בין הרגליים, הכף הרגל, לבין חלקים שונים ומשונים בגוף. אבל ייתכן שיש איזה יחס בין החלקים. אף על פי שהחלקים בגוף, כן? רחוקים זה מזה הרבה. ויתרה מזו, ויש חלקים אחרים ביניהם. בין החלק הראשון, התחתון, לבין החלק שנמצא יכול להיות למעלה. ואותם החלקים שביניהם לא ירגישו כלל את התנועה שהרגיש חלק אחד ומתעוררת בחלק השני. ואלה שבקצוות הרגישו, למה? בגלל היחס שביניהם. כאן יש סוד עצום מאוד בעצם שהרמח"ל חידש, סוד הרוח שבתוך אק. זה הרוח שעוצה את הקשר הזה. איך יצא דבר כזה? אז הרמח"ל ייתן לנו דוגמה בעובר. אבל לפני כן, בעובר הכוונה אצל האדם. ושורש העניין הזו, הרי את הרמח"ל אין לו שום ראיה מדברי אריז"ל, רק דבר אחד, שאורות הרגליים עברו ויצאו דרך העיניים, איך אפשר? ושורש העניין הזה הוא כצורת כל פרצוף בכלל ובפרט תלויה בשם מה. הרי שם מה הוא בגימטריה אדם, 45. זה מה שנקרא צורה כללית. ודמות פניהם, פני אדם. והנה שם זה, שמה, יש בו כוחות מספר, מה שיש בו. ואלה הכוחות הם שנחלקו לכמה פרטים. כלומר, איך אפשר שזרע אחד, אחר כך משם יהיה ראש, בראש יהיה עיניים, יהיה כבד, למטה בבטן, יהיה רגליים למטה. איך אותו זרע שהוא אחיד, יתפרש לכל מיני מקומות, ומכל מיני צורות ותפקידים שכל עבר ועבר, והרי בסך הכל יש לי רק צורה אחת, יש לי רק חומר כללי, כמו שידבר על זה בפתח אחר. כאן זה צורה כללית, אז איך אפשר? בגלל שיש בו כוחות, הרבה. ואלה הכוחות הם שמתחלקו לכמה פרטים, ועשו איברים של הגוף עם כל תכונותיהם. ויש עכשיו פתאום פרט אחד, כוח אחד, יש לי כוח אחד שהלך בהדרגה בשתי שלו זכר זה ועשה עניין אחד זה אחר זה. למשל, נגיד יש לי הקבע, יש לי הכבד, יש לי הלבלב, אז זה דברים שהם קשורים כמו שרשרת אחת, אבל זה כוח אחד. ויש פרט, דוגמה, אני לא יודע אם זה נכון מה שאני אומר, אבל אני נותן דוגמה מעשית כביכול, שיש כוח אחד שמתפרט בשתת שלו זכר זה, ויש כוח שלא יתפרט זכר זה, אלא חלק אחד ילך למקום אחר. ויש פרט כוח אחד התחלקו, והוא שמו אחד, ולו פרט אחד במקום אחד, ואחד במקום אחר רחוק ממנו, ואין השתלשלות שרשרת ביניהם. כמו אוזן חותם פה, שרשרת ביניהם. ואחר כך הוא שם הסיבוב. עכשיו, איך יתחברו וישארו מחוברים שתי חלקים האלה? אחר כך הוא שם הסיבוב של הרוח הסובב על כל החלקים. יש רוח אחד. קיבלת מכה, בעצם הרוח מקבל אותה ומעביר אותה מאיפה קיבלת למקום אחר במוח, או לא יודע, בידיים, או בלב. הקופנים, יש רוח אחד שמסובבת את כל הגוף. הוא מגיע הכל, קודם כל, כן, אל הצורה הכללית. מי זה הצורה הכללית? הוא קרא לה בהתחלה שמה, נותן לה שם אחר עכשיו, שקיו דילנה. בסוד שקיו דילנה. השקיו דילנה הוא בעצם הסוד, כמו בעץ. כל עץ יש לו שקיו דילנה. יש לו איזה לסב, זה כמו החומר הזה, כמו החלב הזה. והחלב הזה שולח את החיות. מהשורש אל הגזע, מהגזע אל הענף, מהענף אל הפרי. ואז הוא מחבר את הכל ביחד, את כל החלקים כולם. זה נקרא שקיו, הוא משקה את האילן.
והשקודנה, העומד הזה בסוד שם מה, ושם מה הוא הצורה הכללית, והוא בעצם המעביר. יש כאן לנו שלושה דברים שהם אחד, הרוח, הצורה הכללית והשקודנה, שהם בעצם מורים על אותו עניין. זה מה שעושה הקשר בין החלקים. או מצד חיתותם, או מצד התרגשותם. וכאן מדבר על בהרגיש חלק אחד מן הפרצוף. איזה מקרה, נגיד העיניים ראו. או אז יגיע הדבר למי? אל השורש. מי זה השורש? השורש זה שם מה? זה הרוח. ומן הרוח הזאת יגיע מיד אל החלק שהוא בן גילו. אל החלק השני, שהוא גם כן חלק אחד מן הכוח שחלק קבוע, חלק שהרגיש בתחילה. כלומר, בהתחלה היו ביחד, אלא שהתחלקו, ויש משהו שמחבר ביניהם. והרוח הזאת מחברת ביניהם. והנה, כך הוא האדם למטה, וזו דוגמה ששקוד אילנה, הוא עכשיו מפרש אותה טוב מאוד. כך האדם למטה כשנעשה הוא בה, שנשמה, הבונה את הגוף. הרי מי בונה את הגוף? זה נשמה. הנה עושה זה בכוח אחד כללי שיש בה. מה זה הכוח הכללי? זה שם מה? דמות אדם. הוא שם מה שזכרנו. שגם באדם צריך שיהיה בסוד שקוד אילנה. דיינו, יש אור אחד, בחינה אחת שמקשרת את הכל, את כל הבניין. ואם היא מרגיש, זה לא הרגל שרגישה. היא קיבלה מכה. אבל מה שמרגיש זה הרוח, שהוא מעביר את האינפורמציה למקום אחר. ואז אתה מרגיש את הכאב ראש במקום מסוים ולא במקום אחר. בגלל הקשר שיש בין הדברים. והוא מרגיש, תראו איזה חוכמה כאן הרמח"ל מדבר עליה, זה חוכמה עמוקה מאוד של בבניין של הגוף בעצמו של אדם. כשנבנה הגוף, אז יש צורה אחת המחלקת ומפרידה את החלקים ומקשרת אותם. והוא מרגיש כל רגשות חלקי הגוף. הוא אומר לו, נמצא היחס הזה. והנה רוח הזו, הוא המתפעל במקום שהוא יושב שם. כלומר, זה לא העבר, זה הרוח המתפעל. בהתפעלו, אז הוא הולך אל באחד החלקים לפי תכונת החלק ההוא. הנה התפעלות הזה התפעל לחלק האחר, שהוא בן גילו של החלק הראשון. הוא מתפעל באמת בחלק הראשון, הצורה הכללית. ריצה הוא, מה זה הצורה הכללית? זה שמה, זה שקוד אילנה. זה הרוח. הרוח הזאת תריצהו, תריץ אותו, תביא אותו אל החלק השני, והחלק השני גם כן יתפעל. שקוד אילנה. מה זה שקוד אילנה? העומדת בסוד שם מה שזכרתי. דיברנו קצת פעם על השקוד אילנה, שהוא המכנה משותף בכל הסירות כולם. דיינו, כל אילן, הרי יש לו מקור אחד של חיות. והחיות הזאת מגיעה לכל חלק. לענפים, לפירות, אם זה עץ פרי, כן? לגזע, לעור, דיינו, לקליפה של העץ, לצבע של הפרי. זאת אומרת, השקוד אילנה הוא דבר שהוא כמו החלב הזה, כן? לא יודע אם שלדמות אותו לחלב הזה, חלב של העץ, כמו החלב הזה, שנמצא מן השורש ועד הפרי. דיינו שמסתובב, שמביא את הרוח, שמביא את החיות, יותר נכון. העומדת בסוד שם, מרגיש חלק אחד מן הפרצוף, איזה מקרה. חוזרים לענייננו. הוא בהרגיש חלק אחד הפרצוף, איזה מקרה, דיינו בקר, לא יודע, יגיע דבר אל השורש, דיינו, מי זה השורש? זה הרוח, והרוח יעביר את זה לחלק השני. יגיע דבר הזה לשורש, שהוא בסוד סוד שמה, שהוא הרוח, ומשם יגיע מיד אל החלק השני. כלומר, את כל צריך לעבור דרך מרכזייה, ומרכזייה הזאת, הוא קורא לה מה? מה זה? כן? זה גם סוד עצום מאוד, מה? יש מי ומה? אז המה, או הרוח, כן, היא בעצם העושה את כל הקשר הזה.
את כל המבנה הזה. אז עוד פעם, חלק אחד פסוף מקבל מכה, עם המכה או מקרה, הרוח מתפעל מן המכה הזאת, והוא מעביר את זה לחלק השני. והשני מתרגש ממה שהראשון קיבל. ומשם יגיע מצד אל החלק השני, שהוא גם כן חלק אחד מן הכוח, שחלקיו הוא חלק שהגיש בתחילה. חלקו הראשון הוא בעצם הרגיש את זה, ועכשיו מעביר לו את הרגש הזה. והנה כך הוא באדם למטה. איך? גם באקופקטורה, בדיקור של סינים, גם כן, באוזן, יש להם גם כמפה, מפה מסוימת של כל הגוף. ומכניסים באוזן איזה מחט, והיא כנגד הלב, הוא כנגד הכאב ראש, הוא כנגד העיניים, הוא כנגד, לא יודע. יש להם מפה כזו של קשרים. אבל הם שמו את הכל באוזן. יש כאלה ששמו ברגל, כמו ברפלקסולוגיה, אבל באמת כאן הרמח"ל הוא לא מדבר לא על זה ולא על זה, אלא על חלקים באמת שהם קשורים. וחלק הזה קשור לחלק הזה. אבל יש גם מושג כזה אצל, כמו שאמרתי, ברפואות שונות ומשונות. ומשם יגיע מיד החלק השני, שהוא גם כן חלק אחד מן הכוח שחלקיו הוא החלק שהגיע בתחילה. הנה כך הוא באדם למטה. בואו נראה כאן את האדם למטה. שנשמה, מי בונה את הגוף? הרי בהתחלה זה זרע אחד. איך מחלק אחד נעשה כבד, וחלק אחד עין, וחלק אחד רגל? נכון, יש איזה חיבור עם הביוץ וכל מיני שנעשה ברחם. אבל יש איזה כוח אחד שמנהל את הכל. הוא קורא לו נשמה. אבל באמת זה הרוח שלנו שמדברים עליו. אבל זה לא חשוב, משהו פנימי. כאן נשמה כשם נרדף, כן? שמתאר את הכוח הפנימי שבונה. כמו המהנדס. אתה תעמוד פה, אתה תעמוד כאן. הנה, שנשמה בונה את הגוף, הנה עושה זה בכוח אחד כללי, שיש בה, שהוא דמות אדם, זה הדמות. הדמות הזה השולטת. והוא שם מה? שם מה? שהוא אדם, דמות אדם. שגם באדם צריך שיהיה בסוד שקלות אילנה. דיינו איזה כוח אחד המחיה את כולם. ומי זה יוצא כל הבניין? והרוח הזאת, הוא הנשמה, הוא המרגיש כל הרגשות האל כהגוף. וממנו נמצא היחס הזה. כלומר, הוא בונה גם כן את היחס, בגלל שהוא חתך את החלקים. שאתה תעמוד כאן, אתה תעמוד כאן, כמו שאמר, כוח אחד התפרט לי לשני חלקים, ואחד התחלק לחלקים משתלשלים, זה מזה. ומזה נמצא יחס הזה, והנה הרוח הוא המתפעל. הנה עכשיו הוא בא לה, באמת זה המושג שדיברנו עליו מההתחלה. הנה הרוח. מי מתפעל? הרי קיבלת מכה ברגל. מי מתפעל? זה הרוח. לא עסקים עכשיו בנורולוגיה, כן, אבל את חייבים לדבר במשהו, כן, במילים. אז הנה, הרוח הזאת מתפעל במקום שהוא יושב שם, בעינו, בחלק אחד מן הגוף, הוא מתפעל לו באחד מן החלקים, לפי תכונת החלק ההוא. הנה, בהתפעלות הרוח, כן, הזה התפעל החלק השני, בגלל שהוא המוביל. הרוח זה המוביל. שהוא בן גילו. כלומר, החלק השני הוא בן גילו של הראשון. הוא בן גילו, הכוונה הם תאומים. הוא בן גילו. הם אחד עם אחד. היו פעם אחד עם אחד. הוא מתפעל באמת בחלק הראשון. הצורה הכללית כאן נותן שם אחר לרוח. כן? הרבה שמות האלה יש לרוח. איזה שם מה שקרו דילנה. אני מדבר על אותו דבר, כן? הצורה כללית תריצהו לחלק השני. הרגש מריצה אותו לחלק השני. והתפעל שם בדרך הזה גם כן. למה? מפני הצורה כללית שמחברת אותם. וחלקים שבאמצע אינם עושים כלום, אינם מרגישים כלום.
כי הוא לא התפעל בהם כך, אלא בחלק בין גילו. כלומר, הרוח, הוא אין לו קשר ביניהם עכשיו. עכשיו הוא, יש לו את הקשר עם בן גילו. כאילו יש תדר. שלחת תדר של 50 הרץ, למשל, אז יגיע רק למקום שיש בו 50 הרץ אותו דבר. זה כמו רדיו, אז קיבל פה 50, אז כאן זה, הוא הולך למקום שיש בו 50. הוא לא הולך למקום אחר. וכל מה שנמצא באמצע, הוא לא ישמע כלום. הרי רדיו שלך פתוח באמצע, יש לך כמה, אבל אין קשר ביניהם. בגלל שהתדר הזה, הוא הולך לתדר שכנגדו, או שבן גילו. הבנתם? לא בדיוק, אבל נמשיך. נלך לפי לאן שרוצה להוביל אותנו. והתפעל שם בדרך הזה, מפני הצורה הכללית שמחברת אותם. והחלקים שבאמצא אינם מרגישים כלום, כי הוא לא התפעל בהם כלל. כך. אני חושב כלל, אלא בחלק בן גילו של החלק הראשון. כמו המים. המים אני לא יודע, אבל שלפי המקום, כך הם מתפעלים. יש איזה חור, או טורבינה, לא יודע, משהו ש... המים שנמצאים שם, בעצם מתפעלים. אבל יש כנגדם. יש גם בקוונטום. הרי כל החידוש הזה של התיאוריה של הקוונטום, שיכול להיות שיש אלקטרון במקום אחד, וכנגד שהוא נמצא ב... לא יודע, ב... שם ש... בפריז, בטור אפל, ומתפעל כנגדו בניו יורק, לליברטי שם, בסטטיו לליברטי. אז במקום אחר מתפעל ב... אבל אותו חלק נמצא כנגדו במקום אחר. טוב, אבל בזמנו של הרמח"ל לא היה חידוש הזה של הקוונטום, אבל היה כן חידוש אחר. הכוכבים. ובכוכבים, כן, יש השפעת הכוכבים, גם כן הוכחו זה. שיש כוכב אחד בשעה שהוא נמצא במקום מסוים, אז בעולם הזה יורגש משהו שלא יהיה גשם, או הגשם יהיה חזק מאוד, וישנה את הטמפרטורה של חום או של קור, לא יודע, וכל מיני דברים אחרים. אז בתי הכוכבים גם כן הוכיחו זה, שעוברים בכל האוויר, ואינם נרגשים, אלא במקום המוכן להם. כמו מה שכנגדו, הכוכב הזה הוא יגיע לגם, וכל השאר לא יתרגש. כי שם השפע הוא מוחלט לפעול, כלומר, בכלי המקבל, ולא במקום אחר. כל זה רק להסביר לנו שבעצם שהאורות לא יוצאים בדרך הזדמן, אלא שיוצאים בדרך של הכוונה, שיש חלק אחד שיוצא מדרך השם, בגלל שיש לו קשר, ולכן השם מהו, אב או סג, או טעמים דה סג, או לא יודע, שיוצא מן השערות, או מן האוזן, או מן האותם, יש לו קשר עם נקודה מסוימת בגוף. דיינו בפנימיות של האק. ובאמת, הדוגמה הזאת של ה... אף אחד לא יודע באמת איך העובר נעשה. אנחנו יודעים באמת כל ההיסטוריה של העובר, כל יום מה נעשה, אבל הכל מחומר אחד בכל זאת. ויש בסך הכל קרומוזום פה, והכל מתפתח בצורה שנפלאה, שהיא הדמות הזאת, אבל לא ייתכן שהמוח זה הלב, והלב זה העיניים, והעיניים זה הרגליים. כל אחד יש לו את החלק שלו, איפה שהוא הולך. אבל יותר מזו, אלא יש בכל זאת הקשרים האלה, שאנחנו, אין מדע, חוכמה שיכולה להסביר באופן מדעי, בעצם על הקשר שבאמת החלק הזה הוא בן גילו של החלק הזה.
לדרך הליכת הרוח בהם. דיינו שרי גם זה, לעניין, יש דין פרטי. כלומר, חוץ ממה שהסברנו עכשיו, בעניין של החלקים, שכל אחד יש לו חלק, יש מה שנקרא, הרוח הזאת המהלכת. יש דין פרטי, הכוונה יש מה שניתן הרוח להתגלגל בו. כלומר, גם כן היא הולכת לפי חוקים. מקום שהוא נוגע בראשונה שם הוא יוצא. כלומר, היא לא מסתובבת, אלא הולך ישר, כמו GPS, בלי לעשות עקובים, עיכוב, לעקוב, לא. אלא ישר הולכת למקום שכנגדה, לבן גילו. מקום שנוגע הוא שם יוצא, כי השמות האלה מתגלגלים בפנים. בפנים של הגוף, כן? של אק. בחוקים שנחקק להם, בהרכבות שונות. אבל אחר כך מוצא את האיברים, מה שמוצא ראשונה. והוא נכנס באיברים, הוא מוציא את הערה, ומה שיש בחלק הפנים, מתעז את האיברים מהם. במילים אחרות, יש לי עבר אחד, רגליים, כמו שהסביר אריזל, למשל, והעיניים. היסוד זה עם המצח. זה לא, זה הברית, זה עם המצח. נראה מיד. הוא מוצא איברים מה שמוצא ראשונה, והוא נכנס באיברים, הוא מוציא, כלומר, נכנס, האור נכנס באיבר, מוציא הערה, במה שיש בחלק הפנים, מתארס עם האיברים מהם, ובדרך כלל זה אפשר למצוא שיש שבן מן העיניים. כלומר, עכשיו, לפי התיאוריה שהסברתי לך עכשיו, אתה תוכל להבין את דברי אריזל, ששבן יוצא מן העיניים, וסג הוא הכוונה, בסוד הטעמים, כן? טעמים של סג, הם יוצאים מן אחב. כי במקום שהסג מתהלך לפי סדר סיבו, פוגע בראשונה איברים שבני גילם הם אחב. כלומר, האור הזה, מאיפה הוא בא? אני לא יודע מאיפה הוא בא. אבל הרוח מביאה אותו לאוזן, מביאה אותו לחותם. למה? בגלל שזה בן גילו. האור שיוצא מכאן, הוא בא במקום מן הגוף, או בכל מיני מקומות, יכול להיות כמה מקומות, שהן מרכבות, כן? ויוצא דרך הור אחד, או עבר אחד, שנקרא אוזן, פה, שנקרא בן גילו של הראשון. ומיד יצאו הערות דרך שם, והבן לפי סיבובו, כמו הבן, מאיפה הוא בא? מן הרגליים. אז הסיבוב ארוך, דרך פרסה, שבבטן, כן, כביכול, כן, כל זה נראה, שרעפת, כמו שרעפת כזה, כן? ויוצא, לאן? דרך בן גילו. איפה בן גילו? בעיניים. עכשיו מובן, למה בעצם העיניים יצאו בסוף? למה שאלה גדולה שמפרשים, איך אפשר שהעיניים נמצאים כאן ונעשה בסוף? הרי אם האור היה כאן, היה צריך לצאת, קודם יצא מן השערות, אז מיד יצא מן המצא, מיד בעיניים, מיד מן האוזן, מיד מן האותן, ואחר כך הפה. הדרגה. וכאן יש דילוג. ולמה? בגלל בן גילו, בגלל היחס. ואני חוזר, והבן, לפי סיבובו, פוגע, הבן, כן שם בן, לפי סיבובו, פוגע באיברים שבני גילם. הוא, אני מוסיף, רק העיניים. וכן מה? שם מה? איפה הוא נמצא? הוא לא מדבר בשלב זה. אבל אנחנו נגיע בעזרת השם, למה שמעתי לכם, על הקשר בין היסוד לבין המרצח. שבני גילם, וכן מה? יש לו, המה, לא הכללי, המה הכללי זה הדמות. המה פרטי הוא יסוד. ויוצא מן המצח. כשנלמד את הסוד של זכה ונקבה, אז הרמח"ל יסביר לנו בעצם ששם מה שיצא מן המצח מזדווג עם שם בן, שהוא בסוד נוק. על כל פנים, השם מה קשור למצח. זה האור שיוצא מן המצח. אחר כך בסוף הוא יוצא, כמו שנלמד. וזה לא, הרי כל האורות נמצאים כולם בפנים. לא, הם שונים.
הם לא, זה לא אור אחיד. נכון, בהתחלה אמרנו שיש אחידות בכל האור הזה, ואסור לדבר באמת על משהו אחר. כאן הרמח"ל מפרק משהו, מפרק את האור, ומלמד אותנו שיש כאן בן גילו, והאור לא יכול להיות אחיד בעת ממש. ולמה? הוא באמת אחיד. כל מה שלא יצא, הוא נקרא בשם אחד שיקרא פנימיות אק. אבל בשעה שיצא, אז כל אור יוצא בבן גילו, שהוא בעצם מתפקד לפי טבעו, שהאור הזה הולך לטבע הזה, דיינו לכלי שהוא בן גילו, בגלל שקשור למקום האור, הוא מתייחס האור. יש להקשות. שהרי אמרנו מעלה שזיו הבקיעות יוצא ממה שנכללת הנשמה בפנים. הרי זה הפך של המד בית. כל המד בית למדנו שיש אור, וזה באמת בכתבי אריזה. אז יש לי אור בפנים ויוצא. אז איפה, מה הקשר עכשיו בחלקים? בבן גילו, ברוח. אם תגיד ככה, אז בעצם, אני אחזור על מה שהסברנו לפני כן. הצעה הזאת יכולה להיות נכונה, אם אני אומר שהאור בעצם הוא יוצא מן האוזן, זה עוד כמו אותו אור שיוצא מן החותם, והוא כמו אור שזה, אז מאיפה בא השינוי? אתה תגיד שהשינוי הוא רק מהכלים, והאורות נקראים משהו מהכלים, זה לא ייתכן. אבל הוא רוצה עכשיו לתת לנו כאן פירוש יותר עמוק. הרי אמרנו למעלה שזיו הבקיעות יוצא ממה שנכללת הנשמה בפנים. ומה עניין אתה למה שסובב בגוף עכשיו, כל העניין של הסיבוב? הילוך הדבר הזה כך הוא. כל מעשה שעושה הרוח בגוף, כבר אמרנו שיש לו להתגלות בפנים. מצב רוח, כן? אז הרוח הוא באמת הפועל, ולפי מה שקורה. על כן, כל מעשה שעושה הרוח הזה בגוף, כל מעשה, פילי פלאות, אנחנו מדברים כבר על שום דבר, מדברים רק על פנים של אק, רק על הזיו של הפנים, וכל העולמות זה רק הזיו הזה, אז כל מה שנעשה בפנים, הוא מוציא כנגדו מיד קור אחד בפנים, שעומד לגלותו. כלומר, נעשית פעולה בפנים, אז פנים מגלים את הפנים. יש משהו כנגדו בפנים. הוא מוציא כנגדו מיד כוח אחד בפנים. שהכוח הזה, זה הכלי באמת, עומד לגלות את האור ההוא. ומיד עשותו המעשה בגוף. יעלה ויראה. מבחינת סבר הפנים, בפנים, פנים עצובות, פנים שוחקות וכו', כמו שלמדו. ועדיין אין זה סוף הילוכו של הרוח. כי כל מה שנתקבץ בפנים, כבר, זה התחלה. אחר כך יש הפנים, וכל שמתה, שמתפרט בפקיעות החושים. על כן כל מעשה הרוח בגוף. יש כאן נגדו כוח אחד מתחיל בפנים, בפנים, כן, בזיו הפנימי של הפנים, ומסיים באחד הביקורת שהוא זיו החיצון. בסדר? הסברנו את כל זה. אני חוזר, כל מעשה הרוח בגוף, זה שלב שלא דיברנו עליו, זה חדש, זה נכון. עד עכשיו דיברנו זיו פנימי, זיו חיצון, יש אור, ובוקים האורות, יוצאים, נקודה. פולו, יש כאן חידוש גדול מאוד, שלפי מה שנעשה בגוף, כך נרשם. וכאן יש חידושים גדולים, באמת שהם הלכה למעשה, שאנחנו מבינים שבעצם, שקודם כל אין צד הזדמן, יש יחס, יש בן גילו, ויש ביטוי, והכלי הוא לא כלי שניקח סתם, אלא יש לנו כאן יכול להיות הגדרה חדשה של הכלי,
של מושג, של כלי. שזה לא מה שאני רוצה להשתמש בו, איך שאני רוצה להשתמש בו, אלא הוא בנוי. הוא בנוי לפי בנוי לפי האור. לולי הסתפינה, הייתי אומר, עוד יותר מזה. אין אישה מתעברת, אלא מי שעשה אותה כלי. יש, חזל אומרים, אין אישה מתעברת, אבל יש אישה שמתעברת. למה? הרמח"ל מסביר באגרות, בגלל שהאישה גבוהה ממנו. מה זה גבוהה? ברוחניות. גדולה ממנו. אם אישה שלך קטנה, אומרים חזל, אז אותה תרד. תרד. תרד למדרגה שלה, ואת תוליד ממנה. אבל הרמח"ל מסביר, אם שרה, אמנו גדולה מאברהם, היא לא יכולה להוליד ממנו, לעולם. אדם יכול לרדת, מסביר הרמח"ל, האישה לא יכולה לרדת. למה? אני לא יודע, אבל זה המצב. האיש, חז"ל אומרים, כן, יש לך אישה קטנה, תקטין את עצמך, תעשה צמצום. ואז היא תוליד. אבל אישה גדולה לא יכולה להוליד מאיש קטן, כביכול. עכשיו, באמת, כל תולדה, הרי גם הנוקבה, בבינת הנשמת אני מדבר, כן? אז האיש שנפגש עם האישה, זה עצם מעצמיו. בשמי בשרי, זה בן גילו. זה נקרא בן גילו. ובאמת, אז הוא יכול להוליד ממנה. זה שיכול להוליד ממנה, זה לא טבעי, זה לא רק הטבע, אלא בגלל שהם תואמים בין גילו. ולא תואמים רק ב... יש כל מיני תיאומים שעושים היום, אבל התואמים, הכוונה בבחינת 40 יום לפני יצירת הבת. בת כל זה אומרת בין פלוני לבת פלוני. או בת פלוני לבין פלוני. כלומר, צריך לייחס כאן הכלי והאור, זה כדי להוליד, כדי להוציא. אז צריך שיהיה בעצם קשר ביניהם. למה יש תלמידים של רב מסוים? זה גם כן יש קשר, אותו דבר, כמו הבנים עם האבא שלהם. אותו דבר, התלמידים עם הרב שלהם. ויש שלא מתאים לתורה הזאת. אני פעם הסברתי בתשעה באב, רוח אפנו משיח אדוני, זה סוד עמוק, וזה שבסוף המשיח יהיה רוח של כולם. גם כתוב בתורה, איש אשר רוח אלוקים בו על יהושע, שהוא יכול לסבול כל אחד, גם הקטנצ'יק וגם הפרופסור. הוא צריך איזה רוח עצומה שיכול ללכת ממקום למקום, בלי שיתבלבל, שישתבש, שיכעס. ואנחנו לא בנויים ככה, לא, יש בנויים כמה אנשים לסוג מסוים של אנשים סוג אחר, אני לא יכול לסבול. אז נחזור לעניינו. הרוח כאן היא המחברת. וודאי שכמו שהסביר בכוכבים, אז יש כוכב אחד שלא יכול להשפיע על כל המקומות, על מקום מסוים, ברוסיה, לא יודע, אז כן יתגלה. תולדה מסוימת, בגלל הבן גילו שלו. אפשר לדבר עוד יותר מזה, אבל בוא נסיים קודם כל, ואחר כך נוסיף אולי נקודה אחת. והצורה הכללית, חלקה, חילקה כך כוחותיה. כלומר, יש לנו כאן תוכנית, שנקראת הצורה הכללית, והיא מחלקת, הרי בהתחלה, הכל זה אחד, זה כמו הזרע הזה, ומחלק כל המעשים שעושה, כל המעשים שעושה עבדסג, כל המעשים שעושה עבדסג, דנו בתוך הגוף. המציאה, מה זה עבדסג? זה אחאב. הרי אחאב
זה הטעמים. טעמים זה אב. אב דה סג, זה האב של הסג, של שם סג. ואב זה טעמים ביחס לסג שהוא נקרא נקודות. אז אב דה סג המציאה כנגדם, דהיינו, האורות האלה המצאו כנגדם, איפה? בפנים, כוחות מסוימים, באוזניים, ואחרים בחותם, ואחרים בפה. כלומר, למה? בגלל שיש ג' סוגים טעמים. לכן יש לי אוזן חותם פה. אבל אוזן חותם פה באמת, יש להם קשר ביניהם. בין אוזן לחותם לפה. אבל הקשר הפנימי הוא בבחינת טעמים עליונים, טעמים צעים וטעמים תחתונים. המציאה כנגדם לגילוי הפנים, כוחות מזעים וזנאים ואחרים וחותם וכו'. ועכשיו, סג דסג, וכן סג דסג הוא בן. צריך להגיד סג דסג דבן, אבל זה ככה כתוב בפתח רמב"ם בדעת, אבל פה בכתב שיש לנו זה סג, סג דסג דבן. כשנגיע לעיניים נדבר על זה. דהיינו, מה יצא מן העיניים? אמרנו רק בן. באמת, זה לא בן שיצא, זה סג דסג של הבן. זה חלק של חלק של הבן. אבל בקיצור, כולם אומרים שם בן יצא מאוד עיניים, זה משהו. לענייננו, האור הזה, בן, הוא סג דסג דבן. מה המציא כנגדם? כוח אחד. איפה? בעיניים. הדלק שפירשנו למעלה, שהצורה הכללית מפרטת כוחותיה בגוף. היא מפרטת, הכוונה מחלקת, מחלקת. יש חלק כאן וחלק כאן. והנה נמצא שהכוחות המקבילים לאב. דנוע, צריך להגיד אב דה סג. המקבילים, הכוחות, מה זה כוחות? הכלים, החושים שמקבילים לאב דה סג, הושמו למטה. דיינו בפנים, הוא שימו למטה, למטה, אוזן חותם פה, ובן, הוא שם למעלה, למה? בגלל בן גילו, ושל מה? עוד למטה, למעלה מן העיניים, זה המצח. אך הקבלה, אין הבן חלקי הרוח לחלקי הגוף, כאינם תחת סוג אחד, אלא בן חלקי הגוף לחלקי הגוף. כלומר, זה לא בגלל שהאור הוא נמצא כאן, יוצא מכאן. ואם היה ככה באמת, כמו שאמר בלמד ב', אז היה קודם כל צריך לצאת שערות, מצח, עיניים, אוזן וכו'. וכאן אנחנו רואים דילוג. ולמה הדילוג? כאן יש ההסבר. בגלל שצריך להעמיד חלק של גוף עם חלק אחר של הגוף. החלק הראשון של הגוף זה שם שוכן האור, והפנים זה רק מפנים, הכוונה מוציאים, כלים מכילים ומוציאים לחוץ, מגלים, כלומר האוזן החותם פה, אני לא יודע איפה המקור שלה, איפה התחילה האוזן הזאת, והחותם אני לא יודע איפה הוא התחיל, אבל ודאי שכל הפנים הוא אך ורק מסך שדחקו הכל מתגלה, הרוח הזאת מתגלית, שזה המצב הרוח. מצב הרוח מתגלה בפנים. ולכן הפנים הוא בעצם, על ידי הפנים אתה עושה הכל. זה לא נכון. זה מה שנעשה בפנים, שעושה מה שקורה בפנים. כלומר, באדם יש בו את הכל. באדם קדמון, כן? יש בו את הכל. והפנים האלה, בסך הכל מסך, עם כל מיני צינורות שמעבירים את האורות לחוץ. ופועלים מה שפועלים. יש הרבה דברים פה, ממש הרבה חידושים, הרבה דברים שאפשר להתבונן בהם ולהעמיק, אבל לא נצא מן הגדר ונסיים. ונמצא שהכוחות מקבילים לאב, אני חוזר, ונמצא שהכוחות מקבילים לאב דסק, צריך להגיד, הושמו למטה בפנים. ושל בן, אורות הבן,
למעלה. ושל מה? אורות של מה? יצאו למעלה עוד של הפנים. אך הקבלה, למה? בגלל שהקבלה אינה בין חלקי הרוח לחלקי הגופי. כמה זה? זה לא, זה לעומת זה, אחד על אחד. זה לא זה. כי אינם תחת סוג אחד, הרוח והפנים זה משהו אחר. איפה יש לי כאן הקבלה? הקבלה בין האוזן לבין... לא, זה בין חלקי לחלקי הגוף. בין חלקי הגוף לחלקי הגוף. באמת, אם היינו יודעים את ה... ואתה תחזה בזוהר הקדוש, יש פרק שלם, ואתה תחזה על היתרו שאמר, ואתה תחזה משה, ואתה תראה איזה אנשים לבחור לך להיות מנהיגים של האומה. זה לא לפי דמוקרטיה, זה לפי צדיק, נביא שהוא בוחר, ולפי ידיעה, לפי הזוהר זה ידיעה, שנקראת ואתה תחזה. ושם הזוהר הקדוש מפרש בפרשת משפטים, תורה שלמה, אם אדם יש לו אף כזה, יש לו אוזם כזה, אז יש לו תכונה כזו, ויש לו פה כזה, ויש לו שערות כאלה. ומעריך הזוהר בשערות, דפים. וזו, לדעת הזוהר, הייתה בחירה של משה רבינו, איך יראה? זה לא לפי טסט, עוברים טסט, עוברים זה מבחן. פסיכולוגי, איך בוחרים מנהיגים. לא, זה לפי הצדיק שיש לו הסתכלות, שרק רואה את הפנים ויודע את האדם כולו, עד כף רגליו, שהכל נמצא בפנים, ולא רק הזיו. זה יותר מזה, אלא הכל, כל החלקים, חייבים להיות פה. ולא דיברנו על הדקנה, על החלקים של הזקן, ואז הוא מדבר על הזקן. זקן כזה, זקן כזה, זקן כזה. והנה נמצא שהכוחות, אני חוזר פעם, מקורת מקביל לעם, תסג, הוא שימו למטה, בפנים, ושם בן, ושל בן, סליחה, למעלה, מאחב. ושל מה? או למעלה. אך הגבלה אינה, כי אינה מטרצוגה, אלא בחדילה, גם להיקה הגוף. אם כן צריך שנאמר, מסקנה, שאותם האיברים שבן סובב עליהם, כאן עובר דרכם, סובב עליהם, הם שקבלתם בעיניים. כלומר האור, הרי זה למר שהאור הזה עבר דרך המסך, דרך הסלעפת כביכול הפרסה, אבל יש לו קשר, יש קשר. ועד העיניים, הכן בהגיע בן, שם אור בן, שם למטה יאיר מיד, בחלק שכנגד החלקים ההם, בפנים, ומשם לעיניים. וכן כולם, בפנים, בגלל שיש הזיו הפנימי, אחר כך שהפנים, ואחר כך יוסי מתגלה בכן כולם. כלומר, יש פה מערכת הראשונה, שהיא המחלקת, והיא סוד הצורה, שעשתה את הצורה, את הדמות הזאת, שישקלו דלנה, שהוא שמה, הכללי, וכו'. וקודם כל מגיע לחלקו למטה, ומשם עולה למעלה בפנים. אז יש החלק שכנגדו. לכן בעצם הפנים הם רומזים, לכל מה שיש בפנים. יכול להיות לחלקים מסוימים וכו'. אבל באמת, הגוף, אפשר ללמוד אותו כולו, רק זין תחתונות. ובאמת, זין תחתונות, מה זה? זה חסד, גבורה, תפארת, נצרות, שני רגליים, יסוד ברית ומלכות. חלק המחבר. בסדר. איפה הראש? הראש זה בעצם זה עולם התיקון. בהתחלה, הרי אריזל מחלק בין זין תחתונות לגימל ראשונות, שנקראים חב"ד או כחב, כתר חומה ובינה. ובאמת הם נקראים מוחין. זה לא פנים, זה לא פנים. החוכמה זה מוח,
הבינה זה מוח, הדעת זה מוח, הפנים זה משהו אחר. ולכן הפנים זה לא כמו כל האיברים, הם יש להם בני גילם בכל החלקי הגוף. לכן לדוגמה שהבאתי לפני כן, שאלו שדוקרים את האוזן, יכול להיות שאוזן יש לה איזה קשר, אבל לא עם כל הגוף. הרי כל הגוף בכל הפנים, כן, אני מסכים, יש לו את הקבלה הזאת, כל חלקי הגוף יש להם הקבלה בחלקי הפנים. אבל אי אפשר לתפוס עבר אחד ואומר, אז זה כולל, אין דבר כזה. מה שכולל זה שמה. ויכול להיות שבגלל זה שמספרים, שהאריז"ל היה מסתכל במצח, והיה יודע את הכל על האדם, רק במצח שלו. אמנם, עוד פעם, לפי בתתי חזה, העיניים, האוזן והפה, הם מבטאים תכונות של האדם ולא רק המצח. אבל הרי במצח רואה את המקרים, המאורעות שעשה אותו בן אדם, עבירות שעשה, מצוות שעשה. בשאר הגיגולים כתוב שאריזל ראה את המרחו ואמר לו, אתה היית על הקבר של בבא בן בוטה. מה? הייתי על אבן. האבן הזאת זה הקבר. כן, אז אני אחזור לשם, אני אעשה ציון. ראה שהיה עליו. וכן, כלומר, ודאי זה הסתכלות נבואית של רוח הקודש, שבמצח, ויכול להיות שהמצח הוא כולל יותר מכל דבר אחר. אבל, לפי מה שלמדנו, נחזור ונסיים, שבעצם כל מה שהדברנו על החושים, דיינו הכלים האלה, זה לא כלים מכילים ומוציאים פשוטים. זה לא כמו כלי שאתה מקבל ומוציא. לא, לא, לא. זה גם כן לא כלי שהאור יוצא דרכו, וזהו, גמרנו. וכבר לא משובד אליו. לא, אלא הוא בן גילו. הוא משתעבד אליו. ועושה מעשיו. והכלי יש לו אותה תכונה. כמו אישה שעושה רצון בעלה. ואז כאילו אין אישה נעשה, כמו שאמרתי, קורטת ברית. זה אולי הסוד של קורטת ברית. גם שאינם דומים, שפרצופיהם שונות וכל דעותיהם שונות, בכל זאת, היא עושה כלי. יש סוד גדול בין השם שנלמד את הדיבור מרום, למה זה צחק כסרה. ושם התחיל העניין הזה של של סוד שרה ככלי של אברהם אבינו. אבל לפני כן, ודאי ש... שמע בקולה, כן? שמע בקולה. גרש את בן אמה ואת בנה, וכמרו היה צריך לבוא, וכעס, אברהם כעס, וכמרו צריך לבוא לאברהם, להגידו, תשמע, שמע בקולה. שוודאי, הייתה יותר גדול ממנו, יכול להיות לו באמונה או בעבודת השם, אבל ברוח הקודש כן, הייתה גדולה ממנו, זה ודאי. בהשגה, בהשגות שלה, בהבחנה שלה. שרה, אז היוד, למשל, כשהתחלק לשניים, אז הלך החלק הזה לאברהם אבינו. כך מסביר הרמח"ל, אברהם, איפה החלק השני? אז הלך לאברהם. אז הוא נעשה בעלה. עכשיו, הכוונה קורטת לו ברית. אבל היה צריך כל כך ניסיונות עד להגיע לחיבור הזה. נעזור לנננו. הבן גילו הזה, הוא נמצא בכל המקומות, בכל הרגע הכוכבים עם הכדור הארץ. והיום, הרמח"ל בדעת תבונות גם כבר דיבר על זה, שמי שמסתכל בעולם יראה שהחלקים אין להם קשר ביניהם. קראתי לכם את הקטע הזה, למדנו את זה. אבל מי שמתבונן יראה שהכל הוא עניין אחד. שהכל קשור עם הכל.
כל אחד קשור עם הכל, והכל קשור עם אחד. וזה בעצם הצורה הכללית. זה הצורה הכללית. יש אנשים שמבחינת ציפורניים של הרגליים, צריך לתוך אותם. ויש כאלה שהם רגליים, ויש כאלה שהם עיניים, ויש כאלה שהם חותם. אריזל גם כן דיבר על נשמות שהם מבחינת השערות. ואומר שהנשמות האלה הן הכי גדולות שיש. אנחנו לא מבינים למה, אבל דבר אחד בטוח, שאורות השערות זה האורות הכי גדולים באדם קדמון, שהם אורות של האב, דאב. דיינו, האורות הכי גבוהים זה בעינת נזר לו קבל ראשו. נזר זה הכתר, זה הנזיר. זה הסוד של הכתר. אדם שיכול לשלוט על עצמו כל כך, ומנהל את כל עצמו כולו על פי השכל, על, כמו שכותב בדרך השם, על פי החוכמה העליונה, אז ודאי שזוכה למדרגה של כהן גדול. זה הנשיאים באותה פרשה. כנגד זה, מה יש לי? שערות אחרות, שבקליפה, של הסוטה. הרואה סוטה בקלקולה. למה נשמחה פרשת סוטה לפרשת נזיר? אלה שערות ואלה שערות. הרמח"ל בתיקונים חדשים שלו, בתיקון אחרון, עין שדבר על השערות של הנוגבה, הוא מסביר גם את הקשר הזה של השערות של הנוגבה, השערות של הנזיר, מה שנקרא של אריך. ושם השערות של אריך זה שערות עצומים, שמצינורות של החוכמה, של השבע הכי דק שיש בעולם, שהוא החוכמה העליונה, זה השערות של אריך. ולכן הזוהר הרבה לדבר מאוד מאוד על השערות של אריך, מה שכן, כן, השערות של זה למטה, קבוצותיו טלטלים, הכל מסובך, מסובך בקרניו, הכל מסובך, שערות מסובכים. ואז זה לא חלק, שום דבר לא חלק, בזה נגעת המשפט, לא מובן כלום, שום דבר. עד שראו אותו כזקן. ואז זה הבחינה של השערות, של הלבנות שהן ארוכות וכו', כמו של הנזיר. הפנים, אני קצת נתתי דוגמאות, אפשר להביא הרבה הרבה דוגמאות, של, גם על פי הפשט, אבל דבר שנפלא שאנחנו רואים כאן, מורי ורבותיי, זה הרמח"ל, לא סתם בא לחדש לנו שיש כאן עניין של סוד הרוח המהלכת, והקשר בין החלקים שבין הגוף. למה בעצם הלומדי קבלת הארי ניתקו הראש עם הגוף? ניתקו הראש עם הגוף. ויש חיבור הזה בין הגוף כולו, בין כל חלקיו, כל התרי"ג, לבין הצורה של הפנים. והיא בעצם המגלה את כל החלקים שבגוף. ובמקום שמגיע קודם כל כוח אחד לפעול, אז קודם כל פועל בכוח, הרוח מתפעל ומעביר אותו, ואז מגיע לעולם הזה. וכך אפשר להסביר גם כן בין אילון לתחתון, כמו הכוכבים, לבין הכדור הארץ, לבין אפילו מאורעות מסוימות. אני לא אומר שאסטרולוגיה היא דבר שהוא נכון, אלא הוא חלקו נכון. ובמיוחד בתכונה של האדם, לא במאורעות שיהיו לו. האסטרולוגיה היא לא, זה שקר, זה לא נכון. אי אפשר, זה לא מדויק. מה שיקרה לאדם, זה לא כתוב בכוכבים. אבל אדם שנולד במזל פלוני, אז ודאי שיש לו תכונה פלונית. וכנגד המזל ששלט באותה שעה, או באותו זמן, או במקום. יש, כן, וזה, גם הרמח"ל יסכים עם זה. אבל מספיק הנקודה הזאת שיש קשר בין התכונה לבין המזל, אתה רואה בעצם שהרבה דברים באמת חלקים בין המזל לבין, לבין אותו קטנצ'יק, תינוק שנולד עכשיו.
לא, זה בן גילו, הוא צריך להגיע באותו זמן כדי לקבל את אותו האור. שכל עניין של המזלות זה רק מעבר. אבל הם לא משפיעים, אני אומר תמיד, המזלות זה כמו ברזים. אף אחד יגיד לך, הברז הוא נותן לי מים, או הברז נותן לי זה. לא, יש ברז שנותן לך דלק. הוא נותן לך דלק, הוא נותן לך מה שמאחוריו. הוא רק מאפשר את המעבר, זה המעבר. סוד המעבר. אבל המקור זה הרצון שלו, שכל מה שיקרה. אבל מה שיקרה, הוא מקשר אותו למעבר. אבל הטיפשים יפסיקו להתבונן רק עד המעבר הזה, אבל לא מתבונים למעלה. אז אומרים, או, איזה ברז, יפה, הוא נותן מים. איזה טיפש. איזה ברז נותן מים. אבל יש כאלה שיסתכלו עוד יותר. ולכן, הרמח"ל לא רוצה להתבונן יותר בפנימיות של מה שמענו אותו יותר. בסוד הייחוד, כשנלמד את זה בעזרת השם, נראה שמה שיותר מעניין זה הפנימיות של האק. והפנימיות של האק, כלומר, היא מתקשרת לרצון שלו. כשהרמח"ל הסביר את הסוד של הב להפה, והאורות שעצו מאדם קדמון, שכולם בסוד ההבלים האלה של הפה, גם האורות האוזן וכו', זה דברים עמוקים מאוד. הם השמות של המלכים קדמיים. והקשר בין השמות יובב, חושם וכו', כל השמות האלה רומזים על הפנימיות של אק. על הפנימיות של אק. על הפנימיות של אק. אז הרמח"ל עסק בפנימיות של אק. כאן לא כל כך. כאן הוא רק רומז ש... אל תעצור פה, אל תחשוב שמה שיש לי בזיו הפנים, הפנימי, זה מה שיוצא וזהו, כמו האש הזאת, אתה לא יתת, לא, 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 לא. יש קשר בין גילו. במאמר שלו, שנקרא, גם ראש הסופה, אבל במיוחד סוד הייחוד, וזין מלכין, מאמר אחרון של הדיום העום, שנקרא במאמר זין מלכין, בעומק שלהם, אז הוא מסביר בעצם כל הרצון שלו, איך מתגלה בינו לבין האורות. בינתיים אנחנו לא מבינים כל כך, בגלל שהם מדברים על תכונות, מדברים על דבר שהוא מופשט, של אורות, של... נכון, מדברים על אוזן, עיניים, אבל תשכחו, זה לא האוזן והעיניים שמשחקת פה. העין היא מתואמת עם בן גילה, שהוא העיקר, והיא אך ורק ביטוי למה שפועל בפנים. יש סוד השמיעה. סוד השמיעה זה לא באוזן. זה בחלק מסוים. לא של המוח, אלא של חלק אחד של אור, שיש לו חלק בגוף. ובוודאי, חלק במוח, וחלק בלב, וחלק ב... לא יודע. יש לב שומע. כן? והדברים... כפשוטם. אני אומר כאן כפשוטם. ויש כליות יועצות בדברים כפשוטם. עוד חזר למועד, בעזרת השם. מה שראינו היום זה קצה אחד מחוכמה פנימית מאוד מאוד עמוקה של מה שנקרא הפנימיות של הסוד דמות אדם. סוד דמות אדם. התחלנו בפתח י"ב. לדבר על הדמות האדם הזה באדם קדמון, שדיברנו על החלקים, איך מצטרפים, מתחברים, שעושים רק עניין אחד, ואחר כך מתגלים בכמה אופנים. אבל גם כל חלקי הגוף הזה, הם גם כן עניין אחד. וגם הפנים, זה עניין אחד. אבל מה שחשוב היום, שהפנים האלה, הם מבטאים את כל מה שיש בפנים. הגם שהוא אמר, שאנחנו לא מכירים את הפנימיות של אק, ומה שאנחנו משיגים זה רק הזיו של אק, אבל אין הזיו של אק, רק מה שיש בפנים של אק. עד כאן ברוך הלאה.